אנחנו בצומת מגן, בואכה קיבוץ מגן, נוסעים על 232 לכיוון דרום. השלד מפנה אותנו ימינה למועצה עזרית אשכול ולבתי ספר, אבל אנחנו לא נכנסים פה, אלא ממשיכים לנסוע דרומה. כאמור, לא נכנסים פה ימינה, אלא ממשיכים ישר עד לשלד הבא, קיבוץ מגן ומפעלים האזורים יישובי חבל מעון. השלד למגן, בפנייה הבאה אנחנו פונים ימינה. אנחנו עוזבים את כביש 232 לטובת קיבוץ מגן ומפעלים אזוריים יישובי חבל מעון. אנחנו נראה את המפעלים האזוריים בצד שמאל. נמשיך ישר. עוד מעט נראה בצד ימין את מפעל הליוקול של קיבוץ מגן. כאמור, מפעל הפלסטיק של קיבוץ מגן בצד ימין. וכבר אנחנו רואים את השער של הקיבוץ, שביום הוא פתוח ובלילה הוא סגור. אנחנו נכנסים לקיבוץ, ועוד לפני הביטן של השומר פונים שמאלה, ואז יש לנו אפשרות בשמאל, או שמאל קיצוני לאורך הגדר, או שמאל מתון לאורך פינת החי, ואנחנו בוחרים את השמאל המתון, תרתי משמע, ולאורך פינת החי אנחנו עולים עד שאנחנו מגיעים לשכונת מגורים. כעת יש לימיננו פרדס קטן. והגענו לשכונת מגורים ולפני הבית הראשון פונים ימינה. לפני הבית הראשון, עכשיו אנחנו פונים ימינה. ונוסעים עד שאנחנו מגיעים למקלט אלי. הגענו למקלט וכאן אנחנו חונים, אם יש מקום. אם אין, אנחנו אחרי המקלט פונים ימינה, עולים בדרך כוכר לגבעה. עכשיו אנחנו עולים, רואים את האוטו הלבן, ולפני האוטו הלבן פונים ימינה, וכאן מול הבית שלנו של זהבה ושלי אפשר לחנות. ברוכים הבאים לבית של זהבה ומרטין שבדיוק מולנו.